בתי המטבחיים בישראל עולים לכותרות לא פעם בהקשרים של תנאי תברואה בעייתיים, אבל בכתבה שתראו מיד נתמקד בסבל של בעלי החיים. זירוז התלאים והעגלים והדרך שבה הם מגיעים אל סוף חייהם אכזריים ביותר. התיעוד מגיע אלינו פעם נוספת באמצעות מצלמות נסתרות, ונאמר שהכתבה של יואב אבן והתמונות בכתבה הזו קשות לצפייה. בכל פעם שמוצבות מצלמות נסתרות בבית מטבחיים בישראל, נחשפים צילומים מזעזעים ומטלטלים שמתעדים את מה שעובר על הבהמות בדרכן לשחיטה ומשם לצלחות שלנו. הפעם מדובר בבית המטבחיים חיפה, כך הוא נקרא, השלישי בגודלו בישראל, וכך מזרזים שם את הבהמות בדרכן במסלול לנקודת השחיטה, באמצעות דקירות עם מוטות עץ ארוכים. ואם העגל לא מגיב לדקירות הללו ולמכות בראשו באמצעות ידיים חשופות, אז עובד נוסף מצטרף מלמעלה, קופץ על גבו של העגל ודורך עליו בעוצמה רבה, בזמן שעובד אחר ממשיך לדקור אותו, עד שהעגל נכנע ומתקדם לעבר השחיטה. אנחנו רואים בעצם בעלי חיים שרוצים לברוח, והם מנסים לברוח, אבל אין להם לאן. בחלק מהמקרים העובדים במקום דוקרים את העגלים גם כשנראה שאין להם לאן להתקדם בכלל, כמו למשל העגל הזה שנמצא בכלל בתוך מתחם מגודר. עכשיו אתם כבר רואים שימוש בשוקרים חשמליים לזירוז העגלים. זאת הסיבה שהעגל קופץ בבהלה מכל נגיעה שלו. כשמוטות העץ לא עוזרים, אז העובדים במקום עוברים למכות חשמל. יתרון אחר לבהמות צרבניות הוא חזרה למוטות העץ, אבל הפעם דוקרים את העגלים בראשם במקום בצידי גופם. השחיטה היא מעשה אלים וכואב. אבל גם בתוך האלימות הזאת, בעלי החיים לא אמורים לעבור כזאת התעללות וכזאת תופת וכזו אימה. את הטלאים הקטנים פשוט תופסים באוזניים או בקרניים וגוררים אותם לנקודת השחיטה, מקים אותם במקלות ובאמצעות שער מתכת שנסגר בעוצמה רבה על גופם. עובדים אחרים מעדיפים למשוך את הטלאים דווקא בזנב. גם עם הטלאים, בהמה קטנה וחלשה בהשוואה לעגלים הגדולים, לעתים קשה להבין מדוע מקים אותם בכלל. כך למשל העובד הזה מתיח ראש של טלה בקיר ללא סיבה נראית לעין. אמצעים אלימים הם חלק משגרת העבודה בבתי מטבחיים. השאלה היא, האם לא נעשה בהם שימוש מופרז? זה דבר שאפילו מי שעדיין אוכל בעלי חיים לא רוצה לקחת בו חלק, ובאמת בגלל זה כנראה שיותר ויותר אנשים גם אומרים, אנחנו לא רוצים לקחת בזה חלק יותר, ומחליטים פשוט לא לאכול בשר. מצלמות נסתרות שתיעדו את המקום במשך כחודשיים, צילמו גם את המקרה הזה. טלה שהצליח לברוח מהמסלול השחיטה, צולם שוב ושוב נמלט מהעובדים עד שנכנס לתוך חדר, נלכד והוחזר לשחיטה. והנה עוד רגע יוצא דופן שתועד. טלה שמובל לשחיטה מלקק את העובד שמוביל אותו לשחיטה, אקט שבדרך כלל אצל בעלי חיים מבטא סימן לחיבה. כשראיתי את העובד, יש בזה משהו כל כך עצוב, כי הוא עדיין בסיטואציה הקשה הזאת, אחרי שבעטו בו, אחרי שהוא ראה את החברים שלו מותחים בקיר, עדיין הוא מחפש איזשהו רגע של חמלה. אלה כבר צילומים של עגלים לאחר השחיטה, שאיכשהו שרדו אותם כשהם עדיין בחיים. אנחנו כמובן מטשטשים את הצילומים הקשים הללו. העגלים נטלים על כבלי מתכת בעודם בחיים ומפרפרים למוות. בתי מטבחיים, חשוב להדגיש, הם מוסדות אלימים וקשים מעצם טבעם, אבל אפשר לצמצם את הסבל של בעלי החיים, וביותר מדי מקרים נדמה שאף אחד לא טורח לעשות את זה. זו תגובת בית מטבחיים חיפה. אין זה סוד כי פעילות בית המטבחיים מטבעה אינה נעימה לצפייה. יחד עם זאת, בית המטבחיים בחיפה פועל על פי ההנחיות המחמירות של משרד הבריאות, השירותים הווטרינריים והרבנות הראשית לישראל. המקום מפוקח באופן רציף ובזמן אמת על ידי כל גורמי הפיקוח. לאחר שנצפה בכתבה ונבחן אותה, נפעל לתיקון כל ליקוי שיתגלה, אם יתגלה, ובמידה ותתגלה התנהגות בלתי תקינה או בלתי הולמת, היא תטופל כמובן בחומרה.